国旗披在身上，快步走向前方。他是第一批被哈马斯释放的英国以色列籍人质。这一刻，他和家人等了超过1年。与家人紧紧相拥，好久也不肯放手。同一时间被释放的以色列人质也终于和家人团聚。以色列哈马斯停火协议生效，哈马斯释放第一批人质，总共3人都是女性。消息传回以色列，民众狂欢庆祝，甚至嗨到把正在连线的女记者一把抱起来。哈马斯随后也释出人质获释的影片。הם חצו כבר את הגבול לישראל? זה ממש קורה בדקות האלה, עכשיו. אז ברגע שזה קורה, דווח לי שהן נמצאות בשטח המדינה שלנו. זה יום מאוד מרגש. אלה החטופות הראשונות בסבב הזה שאנחנו מחזירים הביתה, ואני מבקש גל שתמסור להן, לרומי, לדורון, לאמילי, עם שלם מחבק אתכם. ברוכות השבות הביתה. 以色列总理纳坦雅胡也全程紧盯，随着第一批人质顺利回到以色列，也给其他人质和人质家属带来希望。